בוקר טוב. מה העניינות? כמה הערות קיבלתי על הלוויין הזה. בוקר טוב, בוקר טוב. איך ישנת? מכינים לנו. הרזקתי, באמת, הרזקתי את כולם. אגיד כמה דברים. אחד, זמן מדבר. 2, יאללה, תזרמו, יהיה כיף. 3, איזה כיף שאין לי אינטרנט. מי שקשה לו, הוא יסבול בדיוק ב-24 שעות הראשונות, בסוף הריצות הוא יגיד תודה רבה. מבטיחה לכם. ואם טעיתי, תגידו לי שטעיתי. תקבלו זיכוי קפה בדרך. אז יופי, אז כולם פה? כולם פה? כן. איפה עולה? עולה תלמיד כאן. סוף סוף הצלחתי לארגן את כולם פה ביחד. יאללה, שיהיה תמונות לכל האנשים היפים האלה שעצרו את החיים ביום ראשון, שני, שלישי, בשביל לבוא לפה. זה בכלל לא ברור מאליו. תגידו א', תודה רבה לעצמכם. יכולתם להצליח את המתנה הזאת. ובאמת, כל הכבוד. זה לא ברור מאליו לעצור את החיים בתקופה כזאת מאתגרת ולבוא לפה. תודה שבאתם, תודה לכם. תודה שפרתם את עצמכם. אוקיי, עכשיו. אנחנו הולכים לתמוך בכם כמיטב יכולתנו, דרך הבטן. אז בקשות מיוחדות, אהבות, רגישויות, מה שיש, בואו תגידו לנו ברגע שאפשרי. זה דבר אחד. בתוך אותו דבר, בטווח הזה, הוא לשירותנו. נורא קשה המעברים, יש לו כלים, רק למלא מים, רק לעשות וזה. יש כאן מטבחון קטן. הולכים לבד בזה. יש לכם קצת משלכם. אני פנחס. בוטמר. בדיוק, קרתי. ירון בוטמר. פוסטין. בבקשה. תמר קיסר. להתחיל ולסיים ולהתחיל ולסיים, משהו בקצב יותר איטי שיותר נוח, לנשום ולא לעצור. להמשיך, מי שמסתחרר לו הראש, הכל בסדר, שחררו, הכל בסדר, לא יכול לקרות לכם כלום. אם עולה לכם מחשבה, להגיד לה תודה, תודה שבאת עכשיו אני. אם מגרד לכם משהו, אם בא לכם להגיד את זה יד, תגידו לא, לא עכשיו, עכשיו אני. אמרתי לך שיהיה לך כמה. חבר, זה הודעה, כן זה הודעה. חבר שרוכב איתך אמר שאת לא נשואה ואני מקווה שגם לא בזוגיות. אני כבר מתנצל אם פנייתי אלייך גורמת לך לאי נוחות, אבל אל דאגה, אם את בזוגיות או שתחליטי שזה לא מתאים, לא אטריד אותך כמובן. אשמח להכיר אותך. לילה טוב, רוני. וכל מה שהיא הביאה לי בחיים זה מדהים, והיא אישה מדהימה, היא מנהלת מדהימה, ביחד פתחנו עסק מדהים, כולם נהנים ממנו, ואני אוהב אותך הכי בעולם. רבותיי, זה בזמן אמת, הברדק בזמן אמת. ככה נראה המטבח. איזה פרויקט זה.
בואו נראה את עמדת אבי עוד לא התעוררו, הוא אמר לנו 8:30. לא. קבוצת עולה. הנה צביה פה, הנה. עולה, רגע, עולה. אנחנו מאוד מאוד נהנים פה ומאוד מאוד כיף לנו, אבל עדיין יש אחים ואחיות שלנו שנמצאים שם בעזה, ולכן הוספנו את הסימן הצהוב גם על החולצות של ריטריט הר הנגב של דמו 364. כי לא משנה כמה אנחנו נהנים וכמה טוב לנו וכמה החיים ממשיכים הלאה, אנחנו תמיד חושבים עליהם. חשוב. חבר'ה, כל אחד בלב שלו שיזכור שיש לנו 101 חטופים שעדיין נמקים בחמאס. ונתפלל לשחרורם המהר, שנשמע היום בשורות טובות. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתחזק ותשמור ותנצור את אחינו בית ישראל, השבויים והשבויות, בעבור שאנו מתפללים בעבורם. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, ושמירם מכל צרה ומצוקה, מכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, ויוציאם מחושך וצל מוות, ויושיבם מהרה לחיק משפחותיהם, ונאמר אמן. אחינו כל בית ישראל הנתונים בצרה ובשביה, עומדים בין בים ובין ביבשה, המקום ירחם עליהם, יוציאם מצרה לרווחה, מאפלה לאורה, משעבוד לגאולה, השתה בעגלה בזמן קריב, ואמרו אמן. אמן. תודה רבה לכם. אפשר להוסיף שופית לעשות גשם. רגע, בואו נעשה תפילת דרך. תפילת דרך? מה, תדבק מאבי? תפילת דרך. יאללה, שדף תהיה כיפית. יאללה. זהו? רגע, היחידה שיכולה להמשיך בקצב הזה, את כל ה-50 קילומטר זה אולה, לא אתה. עומדת בקבוצה הגילאים פה בקבוצה. נכון? כן. בד אחד, אוי, הכל נשאר אותו דבר. בלי אבל, החליט לעשות מבצע יחד עם רשות שמורות הטבע. פה, הבור הזה, ידעו שיש בור. כל מה שאתם רואים את האדמה פה, כן. יצא מהבור הזה. זה היה הרבה יותר עמוק דרך אגב. עשינו פה טקס, יש תמונה של הטקס חניכת הבור עם רשות שמורות הטבע, עם שר הביטחון. אז זה בור, נקרא בורות הקצינים. למה בורות הקצינים? בגלל שקציני בד אחד, צוערי בד אחד, בחרו את הבור הזה. זהו ניר, יצרן הוויסקי שיפון הכי טעים שטעמתי, ואנחנו נצלם גם את הוויסקי שנוכל להראות לכולם.
יש לי שיפון הציוני הראשון. הציוני הראשון, מדהים. פעם שעברה שהייתי פה, חדר של פרא היה. באמת? וואו, זה היה כמו בנשיונל גיאוגרפי. איזה יופי. זה היה מטורף. חשבנו שאנחנו רוצים בהתחלה, כי פעם ראשונה בחיים שאני רואה חדר של פרא פה. והילוך איתי, שיבוא. איפה כולם? הנה הם מגיעים. יואו. יואו. איזה שיירה. גם אני תלך. ייי. ייי. כן. אנחנו חייבים שזה מוקלט, תדעי לך שאצל רוני אין הפסקה כזאת. לא עוצרים ואוכלים סנדוויץ'. באים לעבוד, לא לאכול סנדוויץ'. באו אליי בבוקר, אמרו, אנחנו אוכלים היום. מי זה פה? מי אתה? מכיר אותם? למה זה? הנה, מה אתה? כן. אתה רואה את השביל, קצת לאבן נחל? יפה, והוא עולה למעלה. אתה רואה אותו? רואים פה את חן בארות? לא, חן בארות שם. איזה יפה, אה? כן, זה מכתש רמון. זה המכתש הגדול. זה המכתש הגדול. זה לא המכתש הגדול, זה מכתש רמון. רמון פה על היד, Da di da dai dai dai. כן, בהחלט. גמרת לי את הפילם כבר. אתה זז. יאללה, נו. אני צריך וואי, צלמו, יופי. עננן. יפה. לא, לא, אני מצלם אתכם. עכשיו אני אחרייך. מה שנקרא תופן.
אני עוד לא יכולה לעמוד על הרגל שנייה. את לאט לאט תעלי על הרגל. שלום. שלום. יוצא מותך יפה שלך. איך היה לכם? כן? כאילו, לפחד לעמוד עליה. זה המתחם של המקלחות, של השירותים. מאוד יפה. אני לא נמצאת שם אבל הרבה. חרשו, הכל בסדר. כן, אני הלכתי לצלם את הקבוצה השנייה. יש לי אחריות שילוחית. כן? גם טוב שם וגם טוב שם. כן! אז אומרים ככה, לשבת על שני כיסאות, סתם. נכון, אני גם יכול לשבת על שני כיסאות מבחינת הגודל, בטח. כן, כן. כן? בואי, שמענו שהיה לך מעניין תחרות. לא, אני עושה משהו אחר יותר רבה. מה? בטח שעושים תמונה. איריס, את רואה? זה אחרי 4 שנים. זה אחרי 35. בבקשה. אתם רואים את ההבדל? כן? הנה תרגיל רצה. תסתכל איך אני מגדיר אותה. ישר אני מדליק אותה. תשימו. בבקשה. 35. יפה. יודעת מה טוב? לפני שהשעה נסגר. אבל רגע מה מלא, בבית העיר גם אפשר לשנות גם אמונות, אפשר לעשות עוד כמה דברים שאני באופן אישי לא התחברתי, אז אני לא מקבל, אני לא עושה את זה, אוקיי? אז אני מעדיף לעבור לרפלקסולוגיה. ברפלקסולוגיה זה גם טיפול הוליסטי שעובד על לחיצות על כפות הרגליים. מילא מוקלט, אבל אחר כך הוא מעלה את זה לרשת. תעברו את הדפים. קח שאיפה עמוקה, ערפילים. ככה המדבר בבוקר. שמש. הגב שלי שבור. שבור גב. שבור גב. אני לא יודע, זה הגיל. אז אמרתי, אני אצלם אתכם לפני יציאה. יופי, אני מקווה שכולם ישנו טוב. יש פה בעיית חשמל במקום הזה. מתנצלת על כל הפסקות חשמל, וזה גם אנחנו חווינו את זה. זורמים, זרמנו עם המים הקרים בבוקר. ניקי, זה אומר, רק מי שרכב עם רוני, בדמו. ומי שרכב ביום הראשון עם רוני, לא כולם
לא כולם... רוני פה. רוצה להגיד משהו על הקבוצה שלך? אליה. מה? מירוחה דימולה. מירוחה דימרוני. רוני. עכשיו, אוקיי, אז רגע, אני מציעה את למה שלא תצאו ביחד, ואז תתחברו. לא, זה הכי מתאים. והאחרונים ושתי ספר. לא, לא, הוא זרקת אותו. בטח, יש לו אחד בתחת. קצב שלו. 5 לא? לא, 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 יש יותר. יש יותר? יש? מי יוצא עם אבי? חברים, מי יוצא עם אבי מור, עם הקפטן הגדול? אבי, אתה יכול לראות את היד. ואז פרצה המלחמה. אני הייתי עסוקה בעגלת קפה, רוני היה עסוק בהקמה של החנות, ופרצה המלחמה. וברגע אחד הכל נעצר. נעצר, ובדיוק אחרי שסיימנו את כל ההשקעה המטורפת ואת כל המאמץ, ופתאום הכל נעצר. כך הכרנו את ניקי. ניקי בא, התחלנו לתרום אופניים לילדים מהעוטף, וכל התיקוני אופניים התבצעו אצלנו בדמו. ביניהם הגיע הבחור הנחמד הזה שקוראים לו ניקי. ואז הגיעו, רגע, שנייה, מה אתה זה, מה אתה כבר, רגע, אני גם הגיע אליך, ברור, מה זאת אומרת? ואז גם הגיע אדון מתן עם עידית, ועם עמותת פעולה. איכשהו הגיע גם אבי מור. פשוט זה היה מקום שקיבץ אנשים טובים שהיו עם המון נתינה. ובכלל לא דיברנו על רכיבות, בכלל מי דיבר בכלל על רכיבות? היינו רק בעשייה של עשייה למען אחרים. ואז אני ורוני בזמנו היה כל כך מפחיד, ובכלל לא חשבנו על כסף, כי מי חשב על כסף בתחילת המלחמה? והיה ברור שבכלל זה לא הזמן לחשוב על כסף, וזה מה שיש ונתמודד. פתחנו את הרכיבות שלנו הפרטיות לאנשים. והתחלנו לפרסם את זה בפייסבוק, בוואטסאפ, והדבר הזה התגלגל מהר. הזמנו פשוט אנשים לרכב איתנו, רצינו חברה. וככה נולדה לה הקהילה. ובעצם אני חושבת שדמו 364, מעבר לזה שבאמת זה עסק שאנחנו מתפרנסים ממנו, באמת אנחנו מתפרנסים ממנו, אבל קהילה, מטרה של... איפה עולה ורויטל? איפה עולה? עולה! אין, זה לא היה קורה באמת בלעדיכם. כל אחד מכם פה הוא יהלום גדול, וביחד אנחנו כתר ענק. וזה לא היה קורה בלעדיכם, אז באמת תודה רבה מכל הלב, באמת. תודה, אנחנו ממש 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 אוהבים ומעריכים אתכם. אני רוצה להגיד, אני לא יודעת אם לכם היה, אנחנו הרבה אנשים ואנחנו רגילים לדברים יותר אינטימיים ואנחנו משפחה אחת גדולה. אני לא יודעת אם הייתה לכם חוויה טובה או לא הייתה לכם חוויה טובה. אם היו לכם מלא תאונות, פחות תאונות, תדעו לכם, רק שתדעו לכם, שכל מי שבא מהבית של דמו 364 עשה את כל הריטריט הזה עם כל כך הרבה מחשבה, אהבה, שיהיה לכם טוב. אז למי שהצלחנו לקלוע אני תודה, ולמי שלא אני מתנצלת. אבל באמת עשינו את הכל, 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 הכל מתוך הלב שלנו. ורוני, אני רוצה להגיד לך תודה. תודה, כי שום דבר מזה, שום לב לא יכול לצעוד בלי הראש. ותודה שהפכת את הלוגיסטיקה לאפשרית, ונתת לי לעוף עם כל היצירתיות שלי, עם כל האהבה שלי, וכדי שכל הדבר הזה יקרה. אז באמת, תודה רבה, ואני מקווה באמת, אני מקווה שבאמת תצליחו אולי להשאיר קצת מהדברים תתמקדו במה שחשוב, אחדות ואהבה, ולהתמקד. כל פרט, כל
ברור של אוכל. והיום היא לא יצאה לרכיבה, כי היא רצתה שאתם תחזרו, וכאילו, איך ו... ואז חזרתי, ואני רואה אותה קצת... אני אומר לה, מה קרה? היא אומרת לי, תבונות. זה אמר ככה, וזה אמר ככה, וזה אמר ככה. אז היא לוקחת את זה ממש קשה. אז קשה לקלוע ולרצות 80-90 אנשים, לא יודע כמה יש פה, כמעט 90 איש. והיא רוצה שהכל יהיה מושלם ושכולם ייהנו, ואין דבר כזה בעולם. אני חושב שרובכם נהניתם, המסלולים היו טובים, נכון? האוכל היה טוב, לדעתי. ואני, בשבילי, כאילו... כמה היה הטרקטורים, הסלעים, לא ניגע כל הסלעים. בשבילי לראות את הרוכבים חוזרים עם חיוך, ולראות אותה מחייכת, זה הכל, ואני מאוד נהניתי מהעשייה שלך. כמובן שבלעדיי שום דבר לא תודה לה, שום דבר. אז את הראש, את הלב, את הכל, ואני... שלך. שמש. תודה לך. ניקי קצר, הבטריה. חזיז בטריה. אז קודם כל אני אציין שזה הריטריט השלישי שלנו, ובהחלט כמות של אנשים מדהימה. ואני אתחיל בזה שאני אגיד תודה לשוקי, שהיה המאסף שלי ביום הראשון. תודה לאולג, שהיה המאסף שלי. תודה לכולכם, לכל מי שרכב איתי, שנתן לי אמון על המסלולים, על הדרך. בריטריט הראשון בא לי איזה הערה להגיד לליה, 364 שווה אהבה. קחו את המספרים 3, 6 ו4 ביחד, זה 13. 13 בעברית, גמטריה זה אהבה. וליה זה יצא כל הלוגויים, זה היה מהריטריט הראשון. והאהבה הזאת, באמת אני מרגיש כאן שאני בא לבית אוהב. זה אני איתכם, כמו משפחה שנייה שלי. הריטריט הזה היה בשבילי ממש מיוחד, ואני רוצה להראות לכם למה. בזכות התמונה הזאת של רותי. הנה התמונה שלה. אתם רואים את התמונה הזאת? אתם רואים את החיוך? רואים? בבקשה. בשביל התמונה הזאת באתי. למה? כי כשעשינו מעגל היכרות, רותי אמרה שהיא במצב רגשי לא כל כך טוב. טוב, אז אנחנו התחלנו את הריטריט עם רגשות מעורבים כאלה. מה, אנחנו נרד עם בלי אופניים? אולי נעשה סיבוב על אופניים? מה, הליכה? אז נגיד לכם קודם כל שהשינוי היה מטורף מבחינתנו. כי ראינו דברים, חווינו דברים, נכון גברת? היה לה משהו שאנחנו לא רואים באופניים, רואים ברגליים. שומעים אותי בלי? כן, שומעים בלי, יאללה. כן. טוב, אז מי שלא מזהה, מי שלא מכיר, אז אני רויטל. אני מובילה, לא יודעת איך להגדיר את זה, מנהלת את הקהילה של הרצים בדמו. אני בערך חצי שנה בדמו, ובאמת בנינו קהילה מדהימה של רצים. אנחנו רצים, רגע, שנייה, אני אגיע לזה. התחלנו בריצות, יש לנו באמת את כל הרמות, מתחילים, רצים באיזי, רצים בקצב וכל מיני כאלה. ולפני 3-4 חודשים התחלנו גם לפתח קבוצת הליכה. אז יש לנו פעמיים בשבוע קבוצת הליכה. ואני באמת, אני חושבת שזכיתי
בדרך מקרית לחלוטין להגיע לדמו, ומהרגע הראשון אני מרגישה שם בבית, וזה פשוט וייב אחר. אני קמה בבוקר, מוציאה ריצה, ואז אני יושבת עם הלפטופ לעבוד במבואה, באופן ספייס, וכל השנים תמיד היה לי משרד, ועכשיו אני לא רוצה משרד. כיף לי לשבת במבואה, כיף לי להרגיש את האנשים נכנסים, יוצאים, מדברים איתי, להיות חלק. פשוט גם בבית התחלתי לעבוד בסלון. אני לא יכולה לשבת בחדר. אני ממש מרגישה את הצורך ככה להיות כל הזמן עם אנשים. וכל אחד ואחד שמגיעים לדמו, בין אם זה רוכבים, בין אם זה הולכים, בין אם זה רצים, זה פשוט אנשים טובים. אנחנו רוצים לשמוע. רוצים לשמוע, בבקשה. אוהבים אותך, אולה. תעלי על האופניים, תעשי סיבוב. בדיוק. תחשבי שאתה אופניים. אולה מעבר באמת רוכבת על. על חלל. באמת, היא עושה רכיבות מאוד מאוד ארוכות, דברים לא הגיוניים בכלל. היא אחת הרוכבות החזקות בארץ. לא. בסדר, כן. כל הרוכבים הכי חזקים, הכי צנועים. מעבר לרוכבת על שהיא וצנועה שהיא, היא גם מוציאה המון רכיבות בדמו באופן קבוע, והיא גם המעצבת שלנו בדמו 364. גרפיקאית ומעצבת בגדים. כל מי שמזמין אצלנו בגדים עובר דרך אולה. אז אנחנו אוהבים אותך. אבל אני באמת, אני מודה לכם. אני אוהבת לגרום מהרוכבים להיות מאושרים ולחזור עם הרבה חיוך. יופי, זה נכון. נכון, well done. שתבינו מי זו אולה. ואגב, שמוני, המון תודה לך. אבי מור עבר אותנו. פעמיים. אולה לא נתנה לנו לנוח לרגע. גם רוני היום. כן. נפגשנו. רוני עבר את, כן, לא נח, מוציא, שפך את כל הזה. ואני רוצה להגיד תודה רבה לכל חברי הקהילה שביוזמתם האישית בלבד קמו ותרמו דברים פה. גבי, תודה רבה. תודה רבה, תודה. נכון, גבי. דניאל, תודה רבה. זה מאוד מאוד יפה, כל התכנים שבאים לנו בתוך הריטריט באים מתוך הקהילה, מתוך צורך לתרום ולתת משהו. אז באמת, תודה רבה לכם. אתם רוצים להגיד משהו על החוויה שלכם? קל מאוד, זה פשוט דמו סטייל, זהו. דמו סטייל זה הכי פשוט שבעולם. זה אהבה ודמו סטייל. זהו, simple as that. באמת, תודה רבה לכולם. זהו. עושה הצעד קטן, עושה עיניו ולבאות בתעוזה גדולה, באומץ לב ושתי עיניים בורקות. וזה מתחיל בצעד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום. זה מתחיל ממני וממשיך אליך גם, זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן. זה מתחיל מדמיון וממשיך למציאות, זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות. זה מתחיל בצעד וממשיך למסע, זה מתחיל מאדם אחד ועובר לאנושות כולה. כשאדם אחד יחיד ומיוחד עושה צעד קטן אל עבר מה שכבר מזמן הפך לו אפשרי, המין סיפור מקרי. עושה צעד קטן, עושה את הבלתי יאומן, למרות כל הקולות הוא לא